מבקשים מכל הדוכנים לסגור כעת מיד את הדוכנים עד לאחר סיום המעמד של התיקון הכללי העולמי. נא להישמע להוראות. מוריי ורבותיי, אתם מתבקשים לפנות לבעלי העסקים ולבעלי הדוכנים, לבקש מהם ברוח טובה לסגור לפרק זמן קצר את הדוכנים כדי שהקהל כולו יוכל להתאחד במעמד הגדול והכביר של אמירת התיקון. על נהרוי סרובל שם יושבנו, גם מוכינו בתוכנו אסציון, על הרובים בסויכו תולינו כינוי רויסנו, כי שם שאילונו שויבנו דברי שיר, וסוילו לנו שמחו, שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר אדוני על אדמת מיכו.